את המים בצורה נחמדה, אולי בצורה מגוננת של פרקות. דוד הוריד את בגדי המלוכה, שם בגדים פשוטים, בגדי בד, אפוד, חגור אפוד בד, ולקח עלי, לקח ככה עלים של קלים, ודוד מחרקר בכל עוז, קופץ, ועושה סלטות באוויר, לפני מי? לפני ארון הברית. הוא רוקד ושר ורוקד עם כל הכוח. ומי עומד בצד? עומדים אנשים, עמך ישראל, ורואים את מלך ישראל, שהוא פה מתנהג בצורה לכאורה מבוזה. הוא קופץ ומשתולל ורוקד וכולו מזיע ומקריב קורבנות ועולות ושר את כל הכוח, את כל... ודוד זה הרב פינטו. היה ג'ינג'י, אדום, כן, היה רציני. אז היה ככה עם כל הברנד שלו, קופץ וקופץ וקופץ ורוקד ורוקד ומפני ארון הברית. מי השקיף מהחלון? מיכל. מיכל בת שאול. היא מסתכלת, כתוב, ותיבז לא בליבה, ותיבז לא בליבה. אמרה, לא מתאים. ככה מלך נראה, ככה מלך מתנהג. מלך צריך להיות את גינוני מלכות, הנהגה של מלכות, לא ככה קופץ ומשתולל. אז כשנכנס דוד הביתה, כולו עייף, כולו ככה מזיע, אחרי שהוא רקד כל כך לפני ארון הברית. אמרה לו, מה נאה מלך ישראל היום, אה? אשר נגלה כי הגלות אחד הריקים, אשר רקד לפני מי? לפני אמות עבדיך. לפני האימהות של העבדים שלך, אתה רקדת וקפצת וזינקת והתנהגת ככה. זה מתאים? זה לא מתאים. אמר לה, לפני מי רקדתי? לפני מי? לפני מי שבחר אותי? הייתי רועה צאן, הייתי מוזר, הייתי לאחי, ונוכרי לבני אמי, זלזלו בי, שמו אותי, כשהיה חסר משהו בבית לחם, אמרו בטח דוד זה גנב, הלבישו עליו כל התיקים, והייתי רועה צאן פשוט. מי בא והרים אותי ורומם אותי? הקדוש ברוך הוא. אבן מעשו הבונים? הייתה לראש פינה. הייתי אבן שמעשו אותה הבונים. הבונים, כשהיו בונים קשת, לוקחים אבן ועוד אבן ועוד אבן, לא היו יוצקים בטונים. היו לוקחים אבנים, ובאמצע מכניסים אבן חזקה. זה נקרא אבן הראשה. מכניסים אבן, והיא מחזיקה את כל הקשת. כך היו בונים פעם. בלי בטונים, בלי כלום. מתוך לחץ יש קשת. האבן הזאת, האבן הפינה או אבן הראשה, היא צריכה להיות האבן הכי טובה, הכי חזקה, כי היא מחזיקה את כל הקשת. אז אבן, מה עשו הבונים? סיטטו אבנים. הייתה אבן, אמרו, תזרוק אותה, היא לא שווה כלום. סידרו את כל הקשת, באו לשים את האבן הראשה, מחפשים אבן טובה, לא מוצאים. ראו את האבן שזרקו אותה, הסתכלו עליהם, רגע, אפשר לסדר אותה, סיטטו אותה, הכניסו אותה, ונהייתה אבן הראשה. אומר דוד המלך, אני בדיוק אותה אבן. אבן, מה עשו הבונים? זרקו אותי, אמרו, מי אתה, מה אתה? הייתי זרוק. אבל הייתה לראש פינה. הקדוש ברוך הוא לקח אותי מלמטה, רומם אותי והביא אותי למה שאני. לא ארקוד לפניו, לא אשמח לפניו. אני מתבטלות מוחלטת לפני השם יתברך. זה זכות גדולה שלנו, שזכינו לבוא, להשתתף בשמחה הגדולה של הכנסת ספר התורה. ספר התורה הזה כאן, שנכתב בהידור, והיה לי הפתעה. מה ההפתעה שהייתה לי? משפחת קדים, משפחה יקרה מאוד, אמרו לי שרוצים לעשות הכנסת ספר תורה. אתה יודע, מצוין, אחרי ספר תורה זה דבר גדול, זכות עצומה. אמרתי, ומי הסופר שכתב אותו? פתאום מה מתברר לי? בוגר של הישיבה, רבי ישי בזנה. בוגר שלנו, למד אצלנו ברוך השם, והוא זה שכתב את ספר התורה. זה ככה מעגל יפה, מעגל נחמד. מהפירות שלנו, ברוך השם, כותבים את הספר תורה, ספר תורה מהודר, מפואר, מושקר, וגם פנימית בעיקר, וגם חיצונית. השקיעו בו אהבה.